את חושבת כמו ישראלית. זה בסדר, אנחנו משווים חיי עד החיים. שם זה לא הסיפור. אני רוצה להגיד לך, כבר אמרתי את זה פעם יותר מפעם, אם יישאר חמאסניק אחד, קטוע רגל או קטוע יד, וביד השנייה נותרו לו שתי אצבעות, הוא יעמוד על גג של מסגד הרוס ויעשה וי והוא ניצח. למה? כי הילדים שלו ימשיכו, והנכדים שלו ימשיכו. כי הוא נשאר, הוא שרד. ולכן זה תימות הניצחון. צריך להבין פה, זה ראש אחר, זה קריטריונים אחרים לניצחון. תראי, יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע סאבירין. אללה הוא עם בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. תבין, סבר, אין לנו מילה כזאת בעברית, כי אין לנו מושג כזה בעברית. סבר זה אדם שיכול להיות במנהרה חודשיים ושלושה, לא רואה אור יום, בקושי אוכל, בקושי רואה כלום, יצא עם הקלאץ' ויהרוג יהודים. למה? כי יש לו את היכולת לסבול לאורך זמן. וזה לא ברור עם החברה הישראלית. אז אתה אומר שבעצם הפנטזיה הישראלית שאולי נגיע זה נקודת שבירה של החמאס, שבה החמאס פשוט באמת או ייכנע או יקרוס לתוך עצמו, זו פנטזיה ישראלית שאין בינה לבין המציאות קשר. הם חיים בתוך הבועה הישראלית. הם חיים למען אללה. אללה איתם. הם לוחמי ג'יהאד. אנחנו לוחמי חירות ישראל, ובסדר, אנחנו לא לוחמים מחייל קודש. תראי, יום אחד היה לי ויכוח עם ציפי לבני. הייתי באיזשהו פאנל. ואמרתי לה, פה המרכיב הדתי הוא דומיננטי אצלם. אצלם אללה הוא השחקן העיקרי במשחק, אם הוא לא השחקן היחיד. אצלנו הקדוש ברוך הוא, אם הוא בכלל במגרש, הוא שחקן ספסל. וזה הבדל אדיר מבחינת היכולת הנפשית והיכולת הציבורית והיכולת הגופנית גם, כי יש בזה השלכות פיזיולוגיות על האמונה. והיכולת שלהם בעניין הזה היא אדירה.